ברוכים הבאים לפינת נוסטלגיה. אינקואן לבונתיים פרוגרם בדנמת עצ'וך. היום באתי לראות את הסרטון שלכם בטיק טוק. חבל שיש לה חבר שמדברת עליו כל הזמן. מה זה זה? זה הסודני או שלנו? איתיו ארטיס. የ24 ዓመቱ የሙዚቃ አዘጋጅ ባሩክ አብርሃም እንተዋወቅ። የደራ ከተማ ኗሪ ነው። በ12 ዓመቱ ሙዚቃን እንደ መዝናኛ አድርጎ ጀመረ። ቀስ በቀስ ተካነበት ባለሙያም ሆነ። ከደራ በሚገኘው ብራንኮ ባይስ ትምህርት ቤት ትምህርቱን አጠናቋል። በወታደር ቤትም በአገር ደንበር ጠባቂ በህክምናው ዘርፍ የመጀመሪያ እርዳታ ሰጪ ሆኖ አገልግሏል። በሙዚቃውም ብዙ ህልሞች አሉት። በሙያው ተክኖም በዚሁ መተዳደር ይፈልጋል። ማስተራለፍ የሚፈልገው ነገር ሁሌም በመንገዶች ላይ እንከን አይጠፋ። ነገር ግን ይህ የሚያልፍ ነገር ነው። ትግስት ይጠይቃል። ወደ ሌላ አዲስ ምራፍ ወይም ወደ መንገድህም በር ከፋች ይሆናል። ህልሙም ለስኖፕ ዶግ ሙዚቃ መስራት ነው። ውጭ ሂዶም በስራው ስመጥር መሆን ይፈልጋል። ወደዚህ ስራ እንዲገባ ያነሳሳውም ስመጥር ካልሆነ ግለሰብ ነው። የሙዚቃ አዘጋጅ ጆንጆ የቱፓክ ስራ ያዘጋጀውን አድናቂው ነኝ። የሙዚቃው እይታ ወድለታለሁ ሲል አጫውቶናል። ኢትዮ አርቲስ שלום לכם צופים יקרים, אנחנו נמצאים ברחוב פלורנטין בדרך למתחם התדר לתערוכת אומנים של העדה האתיופית. צרפו אליי, יהיה כיף, בואו. Niggas got me hot. Hey, well that's exactly what the nigga came for. You, take your shots from afar. I'ma meet you at your front door. So hard to be doing what you're doing. Tell me about yourself and how you got to the music. אוקיי, אז קוראים לי אלעזר תמנו, בן 30, טבח ואמן מכפר סבא. מתעסק הרבה ביצירה שקשורה לתרבות שחורה, אתיופית, דגש על אתיופית, אבל בעיקר במרחב הישראלי הלבן, שהוא כזה משהו שהוא בין לבין. העיסוק שלי באוכל באמת מתעסק במחקר על האוכל האתיופי ואיך אני משלב את זה פה כטבח מקצוען שעבד בהרבה מסעדות, תחת הרבה שפים וכזה מעניין. באמנות אני דווקא מתעסק ביותר זמן מבאוכל, אני מצייר כל חיי, אבל באמת ככה בשנים האחרונות, 7-8 שנים האחרונות, חוקר את הזהות שלי, חוקר את ההורים שלי, חוקר אותי, מחפש אותי, מחפש את ההורים שלי, מחפש את ה... סליחה. כן, ככה, איך אני שמשים את זה? אני לא יודע. שים, ככה? בסדר? יש? יאללה. ובאמת לחפש הרבה דברים שקשורים לתרבות, ואיך אני חושף יותר את התרבות ואותי. כאילו, אני בעיקר... פחות אותי, יותר לא תרבות, אם לא אמרת האמת. כאילו, וככה זה יוצא. פשוט אני, יש לי כלי כלשהו להתבטא בו, אז אני באמת מצליח לבטא את עצמי ככה. שאלה שנייה, מה ההשראה שלך? אז קודם כל ההשראה שלי היא התרבות האתיופית.
אבל גם התרבות הישראלית, זאת אומרת, אני מסתכל חזק חזק על התרבות הישראלית ומנסה להבין איפה התרבות האתיופית יכולה להיות שם, וגם מתוך שאלות על הבית שלי, ולהבין איך זה שהתרבות האתיופית לא בולטת כל כך, ואיך היא לא במיינסטרים, כמו למשל באוכל האתיופי, לא נמצא במרחב הקולינרי הישראלי, אז ממש מעניין אותי. אני דווקא ההשראה שלי מגיעה משם, זאת אומרת, המוטיבציה שלי יותר למקומות האלה מגיעות משם. מגיעה מהשאלות האלה של כאילו למה? למה זה לא קורה? ולמה אני בכלל לא הראיתי ולא חשפתי בעבר את האוכל שלי, את התרבות שלי, את השפה שלי? אז משם מגיעה ההשראה. היום אני כאילו לא ילד, ילד בוגר, יאללה, נקרא לזה ילד בוגר. אז דווקא שואל את השאלות ומשם מגיע השראה. שאלה שלישית, ספר על יצירה אהובה שעשית. אז אני אדבר דווקא על היצירה הזאת, כי זה נראה לי אחד הנושאים שהכי מעניינים אותי בתקופה האחרונה, וזה בעצם התערוכה נקראת אוטופיה שחורה, ובאמת מתעסקת בעתידנות, בעתיד שחור יותר שלנו, כאילו במובן החיובי של הדבר, כן, שלא תבלבלו, עתיד שחור, כאילו עתיד שחור חיובי וטוב, שאנחנו בו מראים אותנו, את הזהות שלנו, את השחורות שלנו, ומתגאים ועושים דברים בצורה הכי, הכי טבעית שלנו, זאת אומרת, בצורה הכי... ואני מתעסק פה דווקא בסטייל, בשיער, במידו שסקרן אותי, ודווקא בדימוי הזה של הגבר אני בוחר להתעסק בגברים שעלו לפה במרכז קליטה, ואני במרכז קליטה כפר סבא, ספציפי נולדתי פה בארץ, אבל האחים שלי וההורים שלי שהגיעו מאתיופיה, דווקא ראיתי אותם עם הסטייל הזה, והצעירים יותר ממש ככה עם החולצה המכופתרת הזאת והאפרו, ודאגו כל הזמן לדאוג להיות עם המידו כדי ככה שהכל יהיה מסודר והכל יהיה מטוקטק. אז אני מתעסק בזה וכאילו חושב שזה יהיה העתיד שלנו דווקא, להראות יותר את הסטייל השחור, להראות את הלבוש, את השיער, להוציא החוצה, להבליט, להקצין, זה מה שיגרום לעתיד יותר שחור וטוב. טיפ קטן לאמנים שצופים בך, קודם כל תתחילו ליצור ולהמשיך ליצור, ולאלה שחושבים ורוצים ומאמינים, תעשו את זה. תעשו הכל כדי ליצור, תחשבו ותיצרו ותתפרעו ותעשו מה שבא לכם, כאילו על הדף, על לא יודע מה, על מה, על עץ, מה שבא לכם, אתם מתעסקים בו, מצלמים, מציירים, מפסלים, whatever מה, העיקר שתעשו, מתישהו זה יגיע ויקבל איזה צורה, והמוח יתבגר והכל יהיה כאילו באמת טוב וכולם יאהבו, ופשוט תמשיכו ליצור ותעשו הכל, כאילו באמת משהו שהוא חזק ואני ככה מאמין בו, ורק יצירה תוביל לעתיד טוב יותר של התבטאות כיוצר, כאמן. יס, אמנו. יס. תודה רבה לכם. הייתי רוצה לשתף פעולה עם טופק שקור, כי מבחינתי הוא הראפר המועדף עליי. בכלל השירים שלו מעוררי השראה, וגם הדרך חיים שלו. אני רוצה להגיע ל-LA, ל-West Coast, שם זה תולדות הג'י-פאנק, שזה מה שבעצם אני מפיק, אז זה משהו שהייתי רוצה להגיע לשם, זה חלק מהחלום שלי. הייתי מתעסק בציור, כי קודם כל זה התחביב שלי, ודבר שני, זה דרך יצירתית להעביר את מה שעובר לי בראש, אז כאילו אם לא המוזיקה, אז לפחות הציור. הייתי רוצה לשבת עם ג'וני ג'יי, המפיק של טופק, כי הוא בעצם היה הכי קרוב לטופק מבחינת ההפקה, ורציתי לדעת מה מתחולל לו בראש, ככה, לדעת מה עובר לו בראש. וואה, זו שאלה קשה. הייתי אומר סגה, אבל... אין על סגה. כל מה שמה מתחין, ברכה. מבורך, תודה רבה. אני נגד כפיות טובה שאנשים מורידים אותם מהעץ, במקום להגיד תודה רבה, הם
אז דבר ראשון, רק בישראל בן אדם יכול עדיין בימים האלה לדבר ככה ולא להיות במעצר. דבר שני, אמיר חצרוני, של נעליך מעל רגליך שאתה מדבר על העם האתיופי. בזמן שבשנות ה-40 הגרמנים אנסו את המדינה שאתה בא ממנה וכבשו אותה תוך פחות משבוע, העם האתיופי נלחם בשיניים מה שהוא יחזיר לעצמו את השליטה. דבר אחרון, אני מוסיף סרטון של ביקור של קיסר האחרון של אתיופיה בארצות הברית בשנות ה-50, בזמן שההורים שלך צחצחו נעליים עדיין בפולין. As the Emperor of Ethiopia arrives in Washington, where he's welcomed on his first American visit by Vice President Nixon. His Imperial Majesty inspects the honor guard, then is whisked away behind a full-dress escort. The 62-year-old Emperor is here to thank America for supporting him when Italy invaded Ethiopia in 1935. כן, זה חיילה סלאסי, מנהיג המלך האתיופיה, שהוא הראשון שנכנס לביקור בפייט האוס. שואר מה זה? נו, תומר, אתה... הייתי שומע רגע? אז אמר לו, חכה רק שנייה. אחי, ראיתי איזה חולצה של נייק, ממש יפה, אני מת לקלוט אותה. אז מה הבעיה, אתה צריך כסף? כן, אתה יכול להביא לי? איזה חמוד, בכיף אחי, אני אתן לך, כמה אתה צריך? 100, 200? רגע, אני לא זוכר... 400, היא עולה 400 שקל. מה יש לך, הכל בסדר? לא, תשמע, ללך תבקש מאמא, אין לי כסף, אין לי. טוב, אמא שומעת? רבקה, חודש הבא אני אתן לך כסף, אל תבוא לבית, שלא תבוא לבית. תהיי איתי רגע. אתה בסדר, חכי רגע, חכי. מה? אתה יכול להביא לי כסף, אני רוצה לקנות חולצה. כל היום כסף. אתה יודע שהייתי בגילך, אני הייתי אישה? מה? אתה בא תגיד, אתה רוצה להביא לי כסף או לא? שקל. זבל אחד. כמה? שמי עמוק? 400 שקל. כמה? 400 שקל. איך מדליקים אמא אתיופית? בשנייה, הקלטו. ביבי הולך, כאילו, ביבי עוזב המדינה. אמא, אבל למה המידע הזה אמור להיות מעניין? למה הוא אמור לעניין אותי? הוא יודע. מה אכפת לי? מצידי של ביבי כחד. אין ביבי הולך, אנשים... אבל... אין, כמו בי. מי זה הביבי? זה ראש הממשלה שעבר? יש קרה, אמרה לי? אמרתי לה שביבי ימות, וזה אמרה לי, תמותי את! אלה, ואני הבת של הכחבים. אני מבינה מה הקטע הזה של האתיופים בזמן האחרון. ממש לאהוב אותו. לא רק ביבי, את המפלגה אוהבים אותו. למה במפלגה הזה הרבה אנשים עלו, גם... יש להם כמה קשרים עם הליכוד. לא בגלל הביבי, המפלגה אוהבים אותו. You smile this? I'm free! אתם מוכנים ילדים? כן, כן. נועם, אז תריעו חופש! וואו, קוסקוס על הראש, נובל איזה פתיתים, שפיכו עליהם המחלמים וזה מוהן. לא מאמין שזה נגמר, נשבע. למי שלא הבין ולא היה מעודכן, אז... וואי, אני יודע, אני לא מרגיל לזה, שיש לי בכלל טלפון. אני רגיל לדבר מטלפון של בית מסך כזה, עם לכלוכים בזה. וקיצר, אז הייתי בכלא צבאי, קשיתי איזה כמה דברים. בגלל זה לא הייתי מה, למה אני מדבר כמו איזה דוקטור? עזבו אותי כבר. נודע מדר שאני לא מעקד שאני בחוץ, בא לי נשק את הרצפה באלוהים, נודר, זה לא מצחיק. אני לא מגיע, חם לי גם. קיצר, תקשיבו. נודע שדי הגעתי לאנג'ר, משהו מפחיד, וחם לי, הש! קיצר, נודע שהכל הזה בית זמות היה לי ממש כיף, וואו, איזה פתיתים. ונכנסתי לכל, כי עשיתי מלא בלגן בצבא, אין לי כוח לדבר, חם לי. נודע שדי הגעתי לאנג'ר, משהו מפחיד, ואני הולך פרק אנג'ר. פאקינג הום, הום. לא רק מבית סוהר, אפילו שאני חוזר לבית תמיד שאני מתגעגע לאינג'ר הזה. זה אוכל מסורתי. סליחה? טלפונית אגנטור? לא הבנתי. יש תקשורת בלי וסבתא. אף אחד לא מבין לך את השני, אבל יש תקשורת מאוד מצוינת.
נכון סבתא? נכון? הבחורה הזה סקסטה... מן אלק? נכון? הבחורה הזה הוא יודע לעשות סקסטה. וואו וואו, אני אוהב אותו. נאום, כן, אני יום אחד אני מצאתי אותו באיזשהו חתונה, דיברתי איתו, לא רק ריקודים, אם הוא יכול לשיר שירים, אני רציתי לתת לו שירים, אני כותב שירים. על ההבה, על זה כל, זה טוב מאוד. כן, הגוף שלו, כאילו אין לו עצמות שהוא רוקד. האם הסבתא או אם אגב? תקשורת. انت انت ده نכון على الدنيا ما خلى على ده ايه بيك ودام راجل توف ما زي هو مترجم لا يتازه بالتليفون كان قالوا ايه هو مترجم لا انا خايف هو كفر ما بالتليفون هو ما حبس هو ما حبس جوجل ترانسليت انا خايف